אני רוצה לספר לכם על פרויקט חלומי. כולכם מכירים את ההרגשה, הייתם שם 19:00, טלפון מצלצל, לקוח פוטנציאלי, הוא נשמע ממש מקסים. יש לו מגרש ענק, המגרש יושב על צוק, התקציב בלתי מוגבל לחלוטין. פרויקט חלומות. אבל זהו שלא. מה שקיבלתי זה מגרש, אפשר להגיד נקניק, אני הייתי אומרת אפילו קבנוס, אבל אתם תצטרכו להאמין לי, הוא פשוט ארוך וצר בצורה מטורפת. קיבלתי תקציב להתמודד איתו, שהוא בערך חצי או שליש או רבע אפילו מהתקציבים שאנחנו עובדים איתם בדרך כלל. קיבלתי מיקום לא נוראי, יש גרועים ממנו, בסדר. ככה זה נראה. ונוסף לכל הדברים האלה, הלקוחות רוצים בית ירוק. מה זה בית ירוק? מה שכן, לקוחות מקסימים, אולטימטיביים, מהממים. אני אוהבת אתגרים. אז הסתערנו על זה. אתם מכירים את התהליך. יש לנו שלושה פרמטרים שאנחנו מתמודדים איתם תמיד. מגרש, זכויות בנייה ופרוגרמה, ואנחנו פשוט מכניסים אותם למשוואה כזו ופותרים. נכון? אמנם יש לי תואר בפיזיקה, אבל אני אפילו לא זוכרת מה האותיות האלה, יש שם איזה תטא ומיו נדמה לי. מקבלים בית, פותרים את המשוואה, מקבלים בית. אבל כשאנחנו חושבים על זה, מה זה בסך הכל בית? סלון, מטבח, פינת אוכל, חדר שינה להורים, חדרי שינה לילדים. בכוונה לקחתי דוגמאות שלא אנחנו עשינו, גם לא אתם. אבל זהו, זה לא כל כך פשוט. זה הכל מתחיל ונגמר באנשים. אנשים שונים ולכן הבתים שונים. ואנחנו עובדים על פרוגרמה לעומק ולרוחב, ואנחנו בודקים המון דברים. אנחנו בודקים איך אנשים מחפשים. ואיך אנשים צריכים אור ואוויר, מהרמות הכי ארציות לרמות הכי רוחניות, יש עניין של תנועה בבית, צריכים התנועה, יש עניין של פרטיות בין הורים וילדים ובין אורחים ודיירים, המון המון רבדים של פרוגרמה, והבתים יוצאים שונים בגלל שהאנשים שונים. אז בואו נסתכל על האנשים האלה, המשפחה המקסימה, איתן ושירי, הם ירוקים, אמרנו כבר, הם ירוקים. כמה ירוקים? כולנו נהנים לרכב על אופניים בשבת, הם רוכבים לעבודה כל יום. הם עושים קומפוסט מכל הפסולת האורגנית שיש להם. הם מחזיקים לול תרנגולות קטן בחצר. הם מחזירים כל מה שאפשר, אבל בעיקר הם גם מנסים לצרוך פחות. אתם יודעים, א' ב' של חשיבה אקולוגית, זה פשוט לצרוך פחות, אני חושבת שזה משהו שכולנו יכולים לעשות בקלות, ואנחנו לא ממש נותנים על זה את דעתנו, אבל זה אחד מהבסיסים. מה עושים? לוקחים יועץ, כמו לכל דבר. לקחנו יועץ לבנייה ירוקה, הוא ממש לא נראה ככה, אפילו לא קרוב, ונסענו ליומיים טיול ברחבי הארץ, לבדוק מה זה בנייה ירוקה, איך בונים בתים ירוקים. ראינו כל מיני דברים שנראים ככה, ודברים שנראים ככה, המון מערות ורחמים וקש ובוץ, זה נראה כמו קש ובוץ כי זה בנוי מקש ובוץ, אבל הלקוחות שלי הם ירוקים, הם לא בדואים, הם רצו בית מודרני. אז לקחנו את הירוק המבהיל הזה וניסינו לזקק אותו לדברים שברורים לנו, מוגדרים לנו, ואנחנו יודעים לעבוד איתם. זה היה די פשוט האמת. בחרנו להתמקד, א', באור טבעי. אתם תכף תראו, אני אספר קצת על המגרש, הנתונים שלו זוועתיים. ממש פחדנו שהולך להיות שם בית חשוך, מערה נוראית, אז אור טבעי היה דבר מאוד חשוב. עברור, כל הדברים האלה כמובן שאפשר להפעיל מזגנים ולהדליק מנורות, אבל אנחנו רוצים בנייה מקיימת יותר. בידוד טרמי, ברור מה המשמעות של זה. הסתכלנו גם על מחזור,
וכמו שהזכרתי עוד פעם, קודם, מידתיות. לא לבנות יותר ממה שצריך, לא לצרוך יותר ממה שצריך, להגדיר את הדברים מדויק. זה המגרש, זו הקלה. צער וארוך בצורה מטורפת. הוא לא קטן, 635 מטר, אבל הוא באמת פרופורציות מפלצתיות. הרבה יותר גרוע מהפרופורציות זה הכיוונים. אתם רואים, יש לי פה בית שכן, דו משפחתי, אין לי בכלל מערב. מערב, אתם יודעים, בארץ זה הכיוון שממנו מגיע האוויר, מגיע אור של אחר הצהריים, חיים, ואין לנו את זה. יש לנו המון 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 מזרח, טונות של מזרח. מזרח זה כיוון בעייתי, השמש בבוקר מחממת מאוד ומציקה מסנברת, בצהריים כבר חשוך, ושום אוויר לא מגיע משם. יש לנו כן, דרום וצפון, שזה הכיוונים המיטביים בעיניי לפתיחת פתחים בארץ, רק שהם נורא צרים, יש מעט מאוד דרום וצפון. ככה זה נראה. יש המבטים לצפון ולדרום די פתוחים. אתם רואים שהקיר הזה למערב, אפילו לא יכולתי ללכת אחורה מספיק בשביל לצלם אותו, כמה שהמגרש צר. תרנגולת. עוד דבר שקשור למגרש, זה היה שם הבית ישן, משנות ה-50, איתן ושירי גרו בו אפילו כמה שנים. נתנו על זה את הדעת בערך שתי דקות, היה ברור שהוא בית להריסה, הוא בנוי בערך מנייר, ולא היה שום ערך בשימור שלו. אז דיברנו על פרוגרמה, דיברנו על מגרש. הפרמטר השלישי זה זכויות בנייה, הטאבע, אנחנו מכירים את זה היטב. בדרך כלל זה דבר שנורא מגביל אותנו ומעיק כל מיני דרישות טבעיות. פה אני חייבת להגיד שבגלל שלא מקסמנו את זכויות הבנייה, זה לא היה נורא מעיק. מה שזה אמר זה שיש לנו קווי בנייה להתמודד איתם, שהם עוד יותר צרים כמובן. אנחנו מדברים על 7.5 ברוטו במקסימום. וגם אם יכולתי להציע פתחים למערב שאף אחד לא רואה אותם והם לא מפריעים לשכן כי הם מעליו וכל מיני דברים כאלה, אסור. אז יחסית העניין של הטאבע היה פשוט. אוקיי, הגענו לשלב של הסקיצות, אנחנו לוקחים את הכל ומאבדים ומאבדים, ואני חייבת להגיד פה שאני לא מאמינה באף פרויקט וגם לא פה בפתרון אחד שהוא אולטימטיבי. אני תמיד עושה סקיצות לאורך ולרוחב, אני בודקת כל מיני דברים. פרנק לויד רייט האמין שיש בית אחד שהוא הפתרון, והוא הכתיב גם את צבע כותונת הלילה של בעלת הבית. אני לא חושבת שזה נכון, אני בודקת לרוחב, ועשינו פה סקיצות שונות ומשונות, בדקתי גם בנייה במחולות, בדקתי בית סביב פטיו, אני לא אראה את זה. מה שהיה מאוד יוצא דופן בתהליך פה, זה שאיתן ושירי באו ואמרו לי, לכי רחוק, אנחנו איתך. לא שומעים את זה כל יום. אז הלכתי. הפתרון התחיל מלקחת את המגרש הארוך הזה ולחשוב על פרגמנטציה. אני מחלקת אותו לסגמנטים שהם לרוחב של המגרש. כדרך להתמודד עם האורך המטורף הזה. ואז אני מסתכלת על החזית ואני מתחילה לשחק עם הסגמנטים ככה שהם פורצים אחד מעבר לשני, ואני מקבלת דרך ההטיות האלה הרבה דרום וצפון לעומק של המגרש. אז אני מקבלת אור, גם זרימה טובה יותר של אוויר. עוד דבר נחמד שהמערכת הזו של ההטיות אפשרה לי זה גמישות בגדלים, בהתאמה לפונקציות, גם בין חוץ ופנים, גם בין הפונקציות השונות וגם בין הקומות. תכף תראו. מה שאני באה ואומרת זה דבר נורא נורא פשוט. הרבה לפני שידענו להגיד קיימות או להיית אקולוגיה, דברים שידעו פה לפני המון שנים, זה פשוט להציב את הבית נכון עם הכיוונים לפתחים הנכונים. זה הרבה מאוד אחוזים מבנייה אקולוגית. אז ככה זה נראה במבט על, בתוכנית גגות בסקיצה הראשונה.
אז היו שישה סגמנטים, זה קטן לחמישה, ואנחנו מסתכלים פה על מבט ממעוף הציפור, ומסתכלים קצת על מה שתכננו מבחינת מערכות מקיימות. אז דיברנו, אור טבעי והצללות, דרך הדרום והצפון, קצת מזרח, זרימת אוויר. תכננו מערכות להגירת מי גשם ומי טל, הגגות משופעים, עוד פעם, לא כל כך רואים את זה, אבל משופעים, ומסויים למעלה מפח גלי, אלומיניום, ואז המים ניגרים בקלות, ורק ממי טל אנחנו אמורים לקבל משהו כמו 15 ליטר כל לילה, ברגע שזה יהיה חוקי. מחזור מים אפורים, ברור, כנל. תכננו מערכות סולריות על הגגות, כך שלא יראו אותה משום כיוון. תכננו מערכות שמכניסות אוויר ממערב דרך הגג, מתקן לקומפוסט כמובן. והיות ותכף תראו, כל הבית הוא בית כליל, תכננו שהקיר המערבי, האטום לשכן, יהיה בנוי מלבני אדמה, דבר שנותן לנו מסה טרמית, ומאזן, זה כמו קבל כזה שנותן נוחות לאורך זמן. השתמשנו במערכות של סולוטיוב, שמערכות שמעבירות אור טבעי, אור שמש, קוצרות אותו, זה כמו סיב אופטי כזה שמכניס אור לבית. וכאמור, בגינה האחורית יש לנו גם לול תרנגולות קטן וגם גינה קטנה של גידולים אורגניים. זו התוכנית. פה יש לנו את הרחוב. כאמור, זה שכונת נווה עמל בהרצליה. הרחוב הוא מדרום. אני אעבור, למרות שאתם יודעים לקרוא תוכניות, אני בטוחה, אני אציג קצת את מה שתוכנן. הסגמנט הדרומי ביותר מקבל כמה שאפשר פתיחה לדרום, שהיא מיטבית. השמש בדרום גבוהה בקיץ, אז אנחנו צריכים הצללה, אבל היא הצללה קטנה, והשגנו את זה על ידי עובי קיר עבה במיוחד. בחורף השמש נמוכה וזה נפלא, היא נכנסת למים, לבית ומחממת. יש לנו ממד, אנחנו בונים בארץ, אז כן, צריך להתמודד גם עם זה. אגב, אין פה מרתף, זה בית של 214 מטר על שתי קומות, אז הממד בקומת קרקע, והפנינו את החלון שלו צפונה, פשוט כדי שלא יהיה בחזית. אתם מכירים את זה. הממד הוא חדר עבודה, ופה יש לנו את אזור המדרגות, שמתחיל את ציר התנועה שעובר פה באופן לינארי לאורך הבית. הסגמנט הכי צר הוא הסגמנט של הכניסה. יש פה מבואה, ארון מלתחה, ומבואה ושירותי אורחים שמתעבררים לתוך דרך כפל כזה בהטיות. המטבח הוא אחד הסגמנטים הגדולים, זה לב הבית, הם בשלנים גם. יש לו פתיחה ענקית לדרום ולצפון, לצפון גם יציאה למרפסת מזרחית שמשמשת אותנו לארוחות בוקר בחורף, בימים יפים. יש פינת אוכל אחת, אין פה בכלל כפילויות, אין אכילה של אורחים ואכילה של בני המשפחה, ואין סלון פורמלי ופינת משפחה, בית של בית קטן ומדוד יחסית, אז פינת האוכל מספיק קרובה. ולצפון, אתם זוכרים שיש פה גינה ארוכה, ארוכה, ארוכה למעלה. יש את הסלון שמקבל חזית פתוחה ככל הניתן לצפון וגם עוד פתח לדרום. אנחנו עולים למעלה, עולים במדרגות. אותו ציר תנועה מתבטא פה בגשר וחלל כפול, צר, ואחרי זה אני אסביר מה זה הצ'ופצ'יקים הקטנים האלה. יש לנו פה מערכת של שלושה חדרי ילדים, שניים מהם מקבלים פתחים ענקיים לדרום, אחד, מה לעשות, פונה למזרח. באמת הנוחות הטרמית שם בחדרים לדרום הרבה יותר נעימה. באמצע יש לנו אמבטיה, חדר רחצה לילדים, חדר כביסה, תליית כביסה ועברור מיטבי פה לדרום. והמאסטר בדרום יושב מעל הסלון, הוא גדול יותר מהסלון, כי אתם זוכרים שהקירות שלנו נטועים ומאפשרים את הגמישות הזו, הוא מאוד קטן בתור חדר הורים, אבל הוא עובד, יש פה חדר ארונות ואמבטיה שכולם ניזונים מהחלון הצפוני הגדול.
זו התנועה. בחתך האורך, שעכשיו הוא, הפרופורציות דווקא עובדות לטובתי, ואנחנו נראה עוד יותר ארוך, אנחנו רואים את המשחק של הגגות, שבעצם זה חתוך במקום אחרי, אקראי, כל גג הוא בגובה שונה. אנחנו רואים את הגשר ואת הפתחים המאוד גדולים גם לצפון וגם לדרום. חתך טיפוסי לרוחב, זה אחד מתוך 10 שהכנו. אנחנו רואים פה את הגשר, את החלל הכפול, סולוטיוב, ומה שמעניין פה במערכת זה שכל גג ניצב להטייה של הקיר שלידו, בדיוק 90 מעלות. דוגמה לאחד מתוך המוני גיליונות העבודה שהיו שם. וככה זה נראה. אני מאוד אוהבת את התוצאה, אני חושבת שאיתן ושירי גם, זה מה שחשוב. זה המבט מהרחוב. פה יושב הממד, כזכור, חלונות גדולים, ואנחנו רואים את החלונות האלה לדרום, גם לעומק הבית. זו החזית הצפונית. הקיר הזה היה מאוד רוצה להיות קיר מסך, אם היה לנו תקציב לזה, אבל הוא עדיין מקבל פתח יחסית מאוד מאוד גדול לכל הפונקציות שמסתתרות מאחוריו. מבט מדרום מזרח, אנחנו רואים שעיקר הקירות למזרח אטומים והפתחים שמגיעים מדרום, ומבט הפוך מצפון מזרח, הפתחים שמגיעים מצפון ופה מאחור מתחבא חלון הממד. הפינה החיצונית, החדר החיצונית הזה, החיצוני למזרח, וכל מיני פתחים שהצלחנו לקבל בדפדוף הזה של הסגמנטים. כך נראה האזור של תליית הכביסה מתוך חדר האמבטיה, כל מיני חרכי אור יוצאי דופן. דלת הכניסה, הקפדנו שהיא תהיה אנכית, בתוך קיר נטוי, והבינו את הקיר לצורך כך. כמובן שניצלנו גם את עובי הקיר, ופה החלון של שירותי האורחים הנסתר, ועוד כל מיני פתחים שמסתתרים. איך בונים את זה? התכנון יוצא דופן, וחיפשנו שיטת בנייה יוצא דופן שתתאים לו, וגם שתהיה מקיימת ככל הניתן. הסתכלנו גם על בלוקים ובטון, והחלטנו שלא. מצאנו מערכת של בנייה מחומרים קלים, עם מקדמים טרמים מאוד יוצאי דופן. היות ואתם אדריכלים ומעצבים, אז אני אסביר מה החתך הזה אומר. יש לנו קונסטרוקציה שבאה בתוך הקיר, פרופילי RHS. כל קיר מגיע, הוא נכבש במפעל בוואקום, ומגיע לאתר, מונף במנופים, ושמים אותו במקום. המערכת כוללת, אני מתחילה מבפנים החוצה, לוח גבס, אחרי זה לוח OSB, פוליסטירן, אתם יודעים, זה קלקר, שיש בתוכו תעלות למערכות שעוברות, וגם קלקר בתוך ה-RHS'ים. אחרי זה יש יריעה של פח מגולבן לאטימה, לוח פייבר צמנט, אנחנו עוד הוספנו בסוף עוד שכבה של פוליסטירן מבחוץ, ואז מערכת גמר חוץ, טיח, אנחנו השתמשנו פה בטיח סלע. היתרונות של השיטה הזו, הכי מובהק, בידוד, בידוד טרמי, פי 5 מבלוק רגיל, פי 3 מאיטונג, זה ערכים מאוד מרשימים. מאוד חשוב, אין בכלל פסולת בנייה באתר, תהליך נקי מאוד, יש בו אטימות ללחות ורטיבות, זה בריא. בידוד אקוסטי, נוחות אקוסטית זה גם חלק מעניין של קיימות. עמידות ברעידות אדמה, כולם מדברים על זה עכשיו, בהחלט חשוב. בונוס גדול זה הבנייה המהירה, והרבה פחות מפריע לשכנים. גם התהליך המהיר וגם אין אבק והרבה פרמטרים כאלה. ככה זה נראה. זה דוגמה לשני קירות מחוברים שהגיעו מונפים ביחד, בדרך כלל זה כל קיר בנפרד, הם פשוט יותר גדולים.
אני חייבת להגיד שלקח למהנדסים לעבוד על זה כמה חודשים, היה כזה ספר של הנדסה במפעל שם עד שהם התחילו לייצר, אבל בבתים קונבנציונליים שהם פחות עקומים, זה גם התהליך הזה עובד מהר. בכל אופן, מרגע שזה התחיל, זה לקח שבועיים עד שהשלד היה גמור. בבתים מרובעים זה אמור לקחת שבוע. התחלנו את התהליך בבנייה של רצפת קומת הקרקע, בנויה בבטון, והממד, אין מה לעשות, ואז הצטרפו אליו החברים הקירות האלה. הם הגיעו אחד-אחד והונפו, אתם רואים שכל קיר נגמר ב-RHS, שזה הקונסטרוקציה שלו, ומרותח לקיר הבא. גם רצפת הביניים נבנתה באותה שיטה קלה. פה אנחנו רואים את הגגות עם השיפועים השונים והמשחקים ביניהם. תמונה מאוד, מאוד אהובה עליי. אנחנו רואים את התשתית להגירה של מי הגשם והטל. וכך זה נראה מבחוץ בשכונת נווה המל. זה קצת נראה כמו יפן עם כל הקבלים, אבל זה פה בהרצליה. התמונה הזו מראה לנו את הגגות, ופה יהיו המערכות הסולריות, כמובן מוסתרות. אני עוברת לנושא של תכנון הפנים. אני פה מראה את זה בשלב מאוחר של ההרצאה. אני חייבת להגיד שזה תוכנן ביחד. אין לפני ואחרי, זה הכל נולד וגדל מאותו רעיון. כך זה נראה. רציתי להגיד שזה, מאוד ניסינו שהבית לא יראה צר וארוך מבפנים. אני חושבת שהצלחנו, ולכם זה נראה עוד הרבה יותר רחב. אבל זה באמת לא צר וארוך, ואני חושבת שההישג הכי גדול זה שזה פשוט בית מואר. זה לא פוטושופ, יש פה המון המון אור. אנחנו רואים את הסגמנטים, התמונה הזו גם נחתכה קצת, אבל בקיר השמאלי מפה, כשאני מסתכלת מהכיוון הזה, זה הקיר המזרחי. אז יש הבנה מאוד ברורה של איפה אני. והקיר המערבי, האימתני הזה, חולק בדיוק מול כל סגמנט, יש עמוד אור, שנותן גם תאורה חסכונית, תאורת לדים, וגם תחושת התמצאות ושבירה של האורך המטורף הזה. אז אלה עמודי האור. פה אנחנו רואים שניים מבין החלונות הדרומיים הגדולים, והחלון המזרחי, שכאמור לא הייתה ברירה. מבט בכיוון ההפוך מדרום לצפון, זה המבט מהמקום הכי צר, בעצם המותניים של הבית, המבואה. זו דלת הכניסה. פרט אופייני זה הקיפים, רואים את זה גם פה, מבררים צמוד לתקרה ומוציאים אוויר חם בקיץ. הארון שתוכנן ספציפית למבואה העקומה הזו, ותחושת הסגמנטים שעוברת גם בפנים. מבט מהמטבח לפינת האוכל, יש לנו פה פיתוח וירטואוזי בבלגי של דלת שנפתחת על ציר אלכסוני, קצת כלפי מעלה. מבט מהסלון למטבח. ואל פינת האוכל. כך נראה הסלון. עוד פעם, זה מאוד משמונגץ, אבל הוא נראה יותר טוב. הריהוט משתמש בעץ משימוש משני. אתם רואים פה גם מאווררים, שזה סיבה טובה להשתמש בהם בבית מקיים. וכשאנחנו עולים לקומה השנייה, אנחנו רואים את הגשר. החלון הדרומי הגדול, עמודי האור והקורות שמראות את המשחק של הגגות. אלה הסולר טיובים שמכניסים אור יום טבעי, זה נראה כמו גופי תאורה, אבל זה אור יום. מבט מחדר השינה של ההורים כלפי דרום וכלפי צפון, זה קטן. אבל זה עובד. החלון הזה ממשיך אל מעבר לארון, לחדר הארונות ולחדר הרחצה. המדרגות עם האור הדרומי שמאחוריהם.
ופרט מדרגות עם עץ שהשתמשנו בו שימוש משני. חדר שירותי האורחים עם החלון הנסתר ההוא וריהוט, השתמשנו בהרבה מאוד ריהוט גם בשימוש חוזר. וזו פינה חיצונית שאנחנו משתמשים בה ברהיטים מפייבר צמנט. זהו, פחות או יותר. האם... רגע, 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 לא גמרתי. האם אני אדריכלית ירוקה? לא, לא ממש. אני לומדת להיות גם אדריכלית ירוקה, אבל אני חושבת שאני בעיקר אדריכלית של אנשים. אנשים שונים זה מזה, ולכן הבתים שלי שונים זה מזה. אני נורא שמחה לקום בבוקר ולהסתער על עוד יום עבודה, פשוט בגלל האינטראקציה הבלתי נגמרת הזו עם האנשים והאפשרות להמציא המון גלגלים קטנים כל פעם מחדש. אין לי בית מדף, כי אין לי לקוח מדף, ואנשים באמת מאוד שונים אחד מהשני. ואני רוצה לומר תודה להמון המון המון אנשים שהיו מעורבים בתהליך המופלא הזה, זה באמת היה מסע שנתיים יוצאות דופן, בראש ובראשונה לאיתן ושירלי, שבטחו בי, את כל שאר השמות אני לא אזכיר, אבל תודה רבה.